שבוע וחצי לפני יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, בתא סטודנטים של מרץ באוניברסיטת בר אילן רוצים לארח נציגי משפחות שכולות משני הצדדים. לאחר לחצים שהפעילו סטודנטים, לשכת הדיקן ביטלה את האירוע. שלום לעקיב עלם, חדשות ערוץ 20. ערב טוב, נועם. תראה, פורום המשפחות השכולות מוכר לציבור הרחב בעיקר בגלל טקס יום הזיכרון האלטרנטיבי, טקס שנוי במחלוקת בלשון המעטה, שמשווה בפועל בין השכול הישראלי והשכול הפלסטיני. ביום ראשון, כמו שאמרת, התכוון תא יונה, התא של מרץ באוניברסיטת בר אילן, לערוך אירוע בשיתוף עם הפורום. חשוב להדגיש, כל דבר שקורה בקמפוס חייב לעבור אישור של לשכת הדיקן, שבתחילה אכן אישרה את האירוע. אוקיי, אז מי תכננו להזמין לאירוע הזה? הפורום, כמו שאמרנו, מנסה לשלב בין משפחות שכולות ישראליות ומשפחות שכולות פלסטיניות. לאירוע הזה הוזמנה רובי דמלין, אמו של סגן במילואים דיוויד דמלין, שנרצח בפיגוע ירי סמוך למחסום עופרה ב-2002, ומחמד אלבאו הפלסטיני, שאחיו נהרג בניסיון של צהל לעצור ידועי אבנים. אוקיי, אז בוא, מעניין אותי לדעת איך מסבירה אותה אם שכולה את ההשתתפות בפורום הזה, כמובן מהצד הישראלי. נאמר, זאת כך, נועם, עם כל הרגישות, השכול בסופו של דבר לא משנה דעות פוליטיות. רובי ודייוויד באו עם הדעות האלה מהבית. בשיחה שערכתי היום עם רובי, היא הסבירה לי שהפורום מאמין בפיוס וביצירת דיאלוג. אוקיי, טוב. מה לגבי עיתוי האירוע? כאמור, שבוע וחצי לפני יום הזיכרון? זהו, שבשיחה רובי שווה ומדגישה שמבחינתה אין קשר ליום הזיכרון, ושהאירוע נקבע איתה כבר לפני חודש. כמו משפחות שכולות רבות, היא אמרה לי את המשפט הבאמת מזעזע ומצמרר, שלה אין צורך להזכיר את דיוויד. מארגן האירוע לעומת זאת, סטודנט בשם בן ציון סנדמן, הסביר לי שמועד האירוע נבחר בקפידה, והוא הדגיש שמטרת האירוע היא לקיים שיח עם שני אנשים שבאים ממשפחות שכולות. כאילו זה אותו דבר. אוקיי, טוב. אז האירוע הזה, כפי שאתה מפרסם, לא ממש עובר בשקט. כמובן, קיום האירוע עורר זעם בקרב סטודנטים רבים, שהגיבו על זה בעיקר בפייסבוק. רננה מאיר כהן, ביתה של דפנה מאיר, השם יקום דמה, שנרצחה בפיגוע דקירה בביתה ביישוב עתניאל, כיום היא סטודנטית באוניברסיטת בר אילן, היא הזדעקה על קיום האירוע. בואו נראה את הדברים שהיא אמרה לנו היום. פורום המשפחות השכולות הוא פורום שנמצאות בו לא מעט משפחות פלסטיניות שפעלו נגד חיילי צה"ל ונגד קיומה של מדינת ישראל. לקיים פורום כזה שמנסה להשוות אותם למשפחות שכולות ישראליות שאיבדו את יקיריהם למען המדינה, או שיקיריהם נרצחו בפעולות טרור, הוא לא הוגן, בטח שלפני יום הזיכרון ש... מציין את קורבנות הטרור הישראלי ואת חללי צה"ל שנפלו למען המדינה ולא להפך. מדהים. כאמור, נועם, בעקבות הביקורת הוחלט באוניברסיטת בר אילן לבטל את האירוע. מהאוניברסיטה נמסר לנו בתגובה כי בר אילן היא אוניברסיטה פתוחה, מכבדת דעות שונות מכל הקשת הפוליטית והחברתית. עם זאת, קיומו של אירוע זיכרון בהשתתפות משפחות מחבלים שרצחו יהודים בסמוך ליום בו מדינת ישראל מרכינה ראש לזכר החללים והנופלים במערכות ישראל ובפעולות האיבה, אינו ראוי ואינו מכבד, ועל כן החלטנו שלא לאשר את קיומו. מדהים. תגובת טיונה, התא של מרץ, היא אחרי קבלת פניות מסטודנטים וגורמים חיצוניים שרצו להשתיק אותנו, הנהלת האוניברסיטה נכנעה והחליטה לבטל את האישור שקיבלנו לפני מספר חודשים. כרגע אנחנו מארגנים מקום חלופי, סמוך לאוניברסיטה, בכדי לקיים את הפורום. טוב, עקיב עלם, סיפור מדהים, ויש לי תחושה שעוד ניפגש לפני יום הזיכרון בסיבוב נוסף. תודה רבה לך. תודה רבה.